ילדים קטנים אנו, ובכל זאת חזקים, נתאסף כולנו, וטוב יהיה לנו. ילדות שלי בגן הייתה שאני הייתי טיפה יותר מבוגר מכל הקבוצה. כן. שבהתחלה הייתי עם היותר גדולים, אחר כך העבירו אותי ליותר קטנים, אבל לא היה לי גיל. תואם. ואז בשביל להשלים, הביאו אליי ילדים מבחוץ, כדי שיהיה לי קבוצת גיל. אז הביאו את דני גור, אז הוא היה וילצ'יק, דני גור, שאימא שלו הייתה רופאה בטבריה. גם אבא היה רופא, לא? אבא שלו היה סניטר של עמק הירדן, והוא נסע למנילה לעשות דוקטורט. ושהוא נסע למנילה, אימא שלו נשארה עם דני ועם אחותו. אחותו שהייתה אז קטנה. שנהפכה לפסלת ידועה. כן, ושניהם היו בכפר גלעדי תקופה די ארוכה. אבל דני היה איתי. דני ועוד ילד אחד שאת שמו אני לא זוכר עכשיו, שההורים שלו היו עם הקבוצה של ההורים שלנו בהכשרה בריגה, גרו בתל אביב, והביאו אותו לכפר גלעדי, גם כן בשביל להיות לי, אז היינו שלושה ילדים בגיל, אז איכשהו הסתדר. אני זוכר את דני וילצ'ק, אבל לא זוכר את כל מה שמסביב. דני וילצ'יק היה שחיין, הוא היה שחיין, נכון. שחיין מעולה. כן. אמא שלו הייתה רופאה בטבריה. כן, דוקטור ספיר. היא הייתה אחות של מאיר ספיר מכנרת. בטבריה הייתה מאפייה בשם תוצרת. מאפייה תוצרת. ואז הם עשו שיר כדי לקדם מכירות. שזה, איכלו ילדים, לחם תוצרת, גדלה החיטה על שפת ים כנרת, עבדו אנשי דגניה, בזה את אפיים, שם אור השמש גדול שבעתיים. מעניין, זה אני לא זוכר בכלל. שיר שפרסומת.